מה? מה אתה אוהב? אני אוהב חריף. למה אתה אוהב חריף? יופי. רוצה קטשופ חריף? כן. זה לא יהיה לך חריף בלשון? אני באה. אה? כן. אבל תיזהר, אתה יכול ליפול ככה. מה אתה עושה? מה יש פה? בטוחות. של מי המפתחות האלה? אפשר אותו? כן, של מי האוטו הזה? של אבא. ומה עשית באוטו של אבא עכשיו? ואבא לא משלם על הדלק. מי מילא דלק? אבא או אוהד? אני ואבא ואמא היו לא משלם דלק. עכשיו תלך גם עם אמא למלא דלק שהיא תצטרך, בסדר? בוא, תאכל את האורז, שיהיה לך כוח. מחר הולכים לים, אתה רוצה ללכת לים? לא? אתה לא רוצה ללכת לים? כן. ומה נעשה בים? חיה. נלך לים ונשחק בחול? כן, אני מלא. מה אתה תמלא? חול, חול. אני לא בטוח שאני ארשה לך למלות חול. חול. וואד, אבא ירשה לך למלא חול? כן, אבל לא משלם מלא חול. אז מה אבא לא מרשה לך? אבא לא משלם חול. אבא יום הרשה לך לחבוש כובע? לא. למה? איפה הדף? לא, זה לא לצייר על דף. זה לא לדף, חמוד. יש לנו בבוק? נכון. נכון. לא מציירים על בקבוק עכשיו. וואט, לא, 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 לא. תסגור את זה. אני... הנה, מתחיל. למה אתה בוכה? למה אתה בוכה? כי אמרנו לך לא, אבל אסור. זה לא יעזור אם חמוד, תבכה. זה לא טוש לצייר בו. זה טוש לצייר, רק אמא מציירת איתו. רק אמא כותבת עליו עם מחבוק. כן, זה טוש שאם מציירים בטעות על משהו אחר, זה לא יורד. ואם תצייר על היד שלך, זה לא ירד מהיד. יש לי שאלה, אתה רוצה לעזור לאבא להכין קפה? אני לא רוצה שתעזור לי אם אתה בוכה, כי הקפה יצא מלוח. אתה רוצה לעזור להכין קפה? אז טוב, אז תירגע, תנסה לעצור את הבכי, כדי שתוכל להתחיל להכין קפה. בסדר? אתה מכין קפה. אתה רוצה להכין קפה? תיזהר, תנגב את אז תחזיר את הטוש למקום. קח טישו, תנגב דמעות ונזלת. תן לי את העט הזה, תכתיז אותו על מקום, תנגב עם הטישו את הדמעות ואת הנזלת. כן, גם קצת דמעות בעיניים. זהו? הכל נקי? עכשיו הכל נקי? מי רוצה להכין? הנה, אני מתחיל, אני תכף... הנה, בוא נפעיל את המכונת קפה. אתה רוצה להכין איתי קפה? יאללה, בוא, תפסיק לבכות. אז לא, מי שבוכה לא עוזר לי. תרד ותפסיק לבכות. בוא, קח את זה, מה נמלא פה? מה נשים פה? מה נמלא פה? אז תפסיק לבכות ואני אביא חלב ונמלא, טוב?